הדרך שלי, ריקוד שורות, לוי ברגיל ודוקטור חנה ניצן. חלק ראשון. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ימינה. שמאלה, קדימה, אחורה. ימין, שתי מחיות. שמאל, שתי מחיות. יד, ושתיים, שלוש, חוזר. קדימה, שתיים, שלוש, ארבע. קפיצות. מצד לצד, קדימה, אחורה. ימין שתי מחיות, שמאל שתי מחיות, יד, שתיים, שלוש, ארבע, והבאת הגודלים לחזה. אחת ושתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, רבעים. שתיים, שלוש, ארבע, שמאל, אחת, שתיים, שלוש, חוזר, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ללכת ריבוע, ללכת רבעים, ימין, שתיים, שלוש, ארבע, שמאל, שתיים, שלוש, ארבע. שבו כולם חושבים אותו דבר, מחפש את המקום שבו הזמן נגמר, מנסה להתקדם בתוהו הגדול, להיות חזק ולא ליפול. כל כך הרבה דרכים, כל כך הרבה עצות, המון המון שבילים ואין סוף אפשרויות. בחושך מסביב יש נקודה אחת של אור, היא בתוכי ואני יכול לבחור. ואני מאמין בעצמי, כי אני זה אני והאמת בתוכי. ואם רק אסתכל בליבי אמצא את הדרך שלי. כן, אני מאמין בעצמי, כי אני זה אני והאמת בתוכי. ואם רק אסתכל בליבי אמצא את הדרך שלי. מסתכל קדימה ומביט על הכוכב, ויודע שהזמן לפעול זה רק עכשיו. אל הלא נודע אני יוצא היום, ובליבי החלום. וגם אם לפעמים הדרך לא קלה, קשה להתקדם ויש מכשול בכל פינה, בתוך תוכי יש קול קטן שלי תמיד אומר להמשיך ולא לוותר. ואני מאמין בעצמי, כי אני זה אני והאמת בתוכי. ואם רק אסתכל אמצא את הדרך שלי. כן, אני מאמין בעצמי, כי אני זה אני והאמת בתוכי. ואם רק אסתכל בליבי אמצא את הדרך שלי.